סוף סוף העיפו אותך מגן עדן. רפאל. כן. המלאך והאגדה. השתנית קצת. אבל עדיין מריח מאמבה. זה שום. מה אתה עושה פה? משגיח לבן אדם שלי. לא משהו שאתה מבין בו. הבן אדם שלך? לפיד זה הבן אדם שלך? השחצן, הנפוח, המלוקק, שחושב שהכל מגיע לו, אה? די, די, אני מסמיק. פישלתי היום. נתתי לו להתיישב על כיסא שבור. אבל תראה איך חזרנו לעניינים. הוא יכול היה סתם לקפל את רועי ולדחוף אותו לארונית שיחשוב על מה שעשה, אבל הלכנו על אגרוף. לפרק אותו, בסדר, לפרק את רועי. לא, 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 לא. הימים האלה נגמרו, עכשיו אני כאן כדי לשמור עליו, ויותר מזה, אני אעזור לו לנצח. באמת? כן, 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 מה שאתה שומע. אני לא אתן ללפיד להרוס לרועי את החיים. רועי, יראה ללפיד מה זה, אני לגמרי על זה.